שמי שרה סגל מהבית, קלרה בזמן המלחמה. את למדת בגן ילדים? רק לפי תמונה. כן. אני זוכרת את עצמי בגן ילדים, כן. יותר מזה לא. כן, כן הוריי הגיעו מפולין, השאירו שם שני ילדים הגדולים, שהם השאירו הרי את שני הילדים הגדולים בפולין. היו לו כמה אחיות שנשארו בפולין, ואחת הייתה מוכנה לבוא ולהביא את הילדים. כן. אז זה לקח גם כן קצת זמן עד שהסתדרו העניינים, וכך היה. אם יש לי זיכרון קצת, זה כבר שעברנו לבריסל. זה כבר היה בזמן המלחמה, לא? זה כבר היה בזמן המלחמה, כי את יודעת, כל אחד מחפש לו איזה לאן לברוח. אז סיפרו, אני לא יודעת מי סיפר, אני שמעתי את זה אחר כך, שאמרו שאנטוורפן זה ריכוז כל כך גדול של יהודים, שלא מסוכן. כדאי להישאר באנטוורפן. איך עברתי את המלחמה? אני פתאום זוכרת את עצמי, אני לא יודעת בדיוק מתי לקחו אותי לשם, כן? מחוץ לעיר לקחו אותי ואת האח הקטן שלי. נחזור לבריסל, שמו אותי למשפחה חדשה. אבל בדיעבד, אני, גם כן זה סיפור ששמעתי, שלמעשה הכומר רצה שאמא שלי תחתום שהיא מסכימה שידבילו אותי, איך אומרים? ידבילו לנצרות. ידבילי אותי. מדובר רק עליי, כי אחי כבר לא היה איתי. ככה יהיה יותר בטוח, ואני לא אהיה בסכנה, ואימא שלי לא הסכימה, זה אני זוכרת. שרה, יש לך היום נכדים? כן, יש לנו 4 נכדים כאן, מהבן הגדול, ונכדה אחת בארצות הברית. מהבן הבינוני.